עורף את אלור, ריקוד נשים מרומניה. ברגל ימין, מימינה בכיוון התנועה. ימין, סגור, ימין. שמאל, סגור, שמאל. משקל לפנים על ימין. לאחור, סגור, שמאל לפנים. וסגירה בימין. צד שני, שמאל, סגור, שמאל. ימין, סגור, ימין. משקל לפנים. לאחור, ימין, שמאל. ימין לפנים. וסגירה. וברצף לשני הצדדים. ימין, שמאל, ימין. שמאל. ימין, שמאל, לפנים, לאחור, לאחור, לפנים, וסגור, ושמאל, סגור, שמאל, ימין, סגור, ימין, לפנים, לאחור, לאחור, לפנים, וסגור. חלק שני, סיכול בימין, ימין עולה מאחור, ולדרוך וסיבוב בשלושה צעדים, ימין, שמאל, ימין. סיכול בשמאל, דריכה מאחור, וסיבוב שמאלה בארבעה צעדים, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. וברצף, לפנים ומאחור בשלוש, ימין, שתיים, שלוש, לפנים ומאחור בארבע, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שלישי למרכז, שמאל וימין וחזרה, שמאל, סגור, שמאל וימין, משקל. ברצף, לפנים, לפנים, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, ובעוד תנועה ימינה, לפנים, הצידה, מאחור. הצידה, ושמאל, ושתי רקיעות. ושוב, סליחה למרכז, שמאל וימין לאחור, שמאל, סגור, שמאל, ימין, הצידה, שתיים, מאחור, ארבע, שמאל, ושתי רקיעות. וכל הריקוד, ימין, ימין, ושמאל, שמאל, משקל, לאחור, לאחור לפנים, וסגור, שמאל, שמאל, ימין, סגור, ימין, לפנים, לאחור, לאחור, לפנים, ושוב, ימין, סגור, ימין, ושמאל, שמאל, לפנים, לאחור, לאחור, לפנים, וסגור, שמאל, סגור, שמאל, ימין, סגור, ימין, לפנים, לאחור, לאחור, לפנים, חלק שני, סיכול, וסיבוב בשלוש, ימין, שתיים, שלוש, סיכול, סיבוב בארבע, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים, לפנים, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים, הצידה, מאחור, צידה, אחת, שתיים, ושוב, וסיבוב, בשלוש, שתיים, שלוש, סיכול, ובארבע, שלוש, ארבע, לפנים, לפנים, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים, הצידה, מאחור, ארבע, שמאל, אחת, שתיים. ובחלק שני, החלק הראשון נרקד רק פעם אחת.